שלום ובוקר טוב לאורח הראשון שלי בשעה הזאת, אהוד יערי, חדשות 12, מה שלומך אהוד? בוקר טוב, הכל בסדר. איך אתה רואה את הנסיעה בעולה של בנט בשבת לפוטין? מעניין. נגיד כך, אני מאוד ספקן לגבי התועלת שזה יכול להביא, ואני מעט מודאג לגבי נזק אפשרי שיגרם מזה בהמשך. אמרת בעבר הלא רחוק שזה גדול עלינו בכמה מספרים, לא? לא, לא אמרתי ככה, אבל אני מסופק אם ישראל צריכה לחפש לעצמה תפקיד כזה, שבו הסיכוי להצליח הוא נראה לי קטן מאוד. אני אגיד לך מה אני רואה בשטח. כן. לפי המקורות שלי. אני רואה את הרוסים נערכים עם כוחות גדולים לנחיתה מהים כדי לקחת את אודסה, הנמל הראשי הגדול של אוקראינה בים השחור. אני רואה אותם עם כוחות מאוד גדולים מנסים לחבר את הכוחות שנכנסו מקרים בדרום עם הכוחות שנכנסו מהצפון, אזור חרקוב. אני רואה אותם ממשיכים משלושה כיוונים, לאט לאט בצורה מסורבלת ולא מרשימה, אבל לחתר את קייב. ועם כל הלחימה של האוקראינים, אני לא רואה שהם יכולים לעצור את זה, יכולים לעכב את זה, יכולים לפגוע, ואני לא רואה מדוע פוטין יעצור כרגע. העדיפות עוברת אליו. למרות הקשיים. למרות הקשיים, תשמע, גם לא התברר שהצבא הרוסי זה לא מה שהבטיחו לו. ושבע שנים שהם עברו בסוריה, לפחות מ-70,000 חיילים, טייסים וכולי רוסים עברו בסוריה בסבבים, שהלחימה בסוריה לא חישלה את הצבא הרוסי ו... וטיפחה את המודרניזציה שלו. כן. הוא יותר טוב ממה שהוא היה ב-2008 במלחמה בגיאורגיה. אבל היחסי הכוחות הם כאלה, וההתקדמות של הרוסים היא כזו, שגם אם היא כבדה, וגם אם אתה לא תרצה לשלוח קצינים ללמוד באקדמיה הצבאית במוסקבה, יש להם יתרון גדול בשטח. אני לא רואה אותם כרגע עוצרים. אז אני מבין למה אתה ספקן, אבל תחדד לי למה אתה מודאג, מה מדאיג אותך, תרחיש שאתה חושש מפניו בקשר לניסיון הזה לתווך. כי גם שני הצדדים הישירים בסכסוך, גם רוסיה וגם אוקראינה, עשויים בסוף להרגיש תחושה של חמיצות כלפיך, ואני לא בטוח שאמריקאים וגם האירופים, שהם מאושרים מזה שבנט לקח על עצמו את התפקיד. אילו חשבו שצריך כרגע שבשלו הצדעים לתיווך, הם היו לוקחים מישהו כמו נשיא פינלנד, מיסטי, שהוא מכיר היטב את פוטין, כמעט חברים, הוא חלק מהמערב, היו הולכים בדרך כזאת. בסדר, נראה, נקווה לטוב. האמת, נקווה לטוב זה תמיד נכון, אבל להוציא ציוץ של מרקו רוביו שמבקר באופן מאוד עקיף אבל ברור את הביקור של בנט אצל פוטין, אני עוד לא שמעתי הודעה רשמית של מחלקת המדינה או משהו מהסביבה שם, מה עמדתם בקשר לביקור הזה, ולזה אני מחכה באיזה סוג של חרדה. לא, אני לא חושב שתהיה איזה הודעה, גם יום ראשון היום, סוף שבוע, מלחמה זה מלחמה וסוף שבוע זה סוף שבוע. אני לא חושב שיהיו דווקא בביטויים פובים. הכל תלוי בתוצאה בסוף. הכל תלוי בתוצאה. שתי שיחות טלפון עם פוטין, שתיים עם זלנסקי, נסיעה בעולה למוסקבה, נסיעה לברלין, עוד שיחה או שתיים עם זלנסקי. האם זה מזיז, מזיז, הולך לאיזשהו מקום? ואני רוצה להגיד דבר שבעיניי הוא חשוב. כן. אני במרכאות בוגר מלחמת במלחמה בסוריה. בסוריה כל הזמן הרוסים עשו הפסקות אש מקומיות עם המורדים
ומסדרונות הומניטריים. גם באוקראינה הם רוצים לעשות את זה. מה זה מסדרון הומניטרי? לפנות אוכלוסייה. בסוריה ככה 14 מיליון איש איבדו את בתיהם. הוא עכשיו, פוטין, מוכן שרבע מיליון או יותר מתושבי מריופול על ים אזוב, שבעצם נתפסה, שהם יעזבו את המקום. זה ברכת אלוהים על ראשם. והוא יהיה מוכן לזה גם במקומות אחרים. תגיד, ומה בקשר לסוגיה האיראנית? כמה זה, שמעתי כאן טיעון קודם של אורן הארי שדיבר איתי ואמר לי, תשמע, לפחות אפשר לדבר על הסוגיה האיראנית, להפעיל שם לחץ, אפשר לדבר על עוד עניינים, כלומר, אפשר גם להרוויח מזה לטענתו. אני אגב לא מסכים. אני לא חושב אני חושב שההסכם הגרעין בעיקרו סגור. הכוונה הייתה לחתום עליו השבוע. לסגור אותו השבוע. זה נסגר עכשיו בביקור של גרוסי, ראש הסוכנות לאנרגיה אטומית בווינה הארגנטינאי. סגרו שם עוד פעם איזה נוסחה איך בעצם עוקפים את הטיפול בשאלה מה עשו האיראנים בצד הצבאי של התוכנית שלהם, כפי שנחשף בארכיון שהמוסד הוציא מטהרן. ועכשיו יכולים ללכת לסגור. האיראנים רוצים לסגור. הם מקבלים, הם עומדים לקבל פה הסכם הרבה יותר טוב מההסכם של אובמה 2015. פה תהיה 10 סיטונית של סנקציות שבכלל לא נוגעות להסכם הגרעין. למשל הארגונים הכלכליים הענקיים של חמנאי ומשמרות המהפכה יוסרו מהם הסנקציות. איראן כרגע באמריקאים והאירופים בונים על חידוש יצוא הנפט האיראני בממדים רציניים כדי לפצות על אובדן אספקת אנרגיה מרוסיה. אנחנו ראינו שמתוך המשלחת של רוב מלי בראש המשלחת האמריקאית בווינה, 3 אנשים התפצרו, כולל סגנו ריצ'רד נפיו, שהוא המומחה לסנקציות, בגלל שלא הסכימו להסרה הסיטונית הזאת של הסנקציות. עכשיו, בוא נראה איפה נעמוד כרגע. לפי דיוויד אולברייט ואנדריה סטריקר, הם שני מומחים אמריקניים מדופלמים בנושא הגרעיני הטכני. כן. לפי נייר שהם הוציאו אתמול וקלקל לי את השבת, וואלה. כן, לפי נייר שהם הוציאו אתמול, איראן נמצאת עכשיו במרחק שבועיים, מקסימום 3, להגירת כמות מספקת של אורניום מואשר לפצצה ראשונה, חודשיים מפצצה שנייה, וכך הלאה וכך הלאה. זאת אומרת, גם עכשיו הסכם חדש יעצור כאילו בחריקת בלמים את האיראנים על מקומם, זה המרחק שיש להם ברגע שהם מחליטים ללכת על זה. וזה פרק זמן. אני נשען עכשיו על ההסברים שנתן אובמה בזמנו. הוא אמר, אני מרחיק את האיראנים כדי שנה מאגירת כמות מספקת של חומר, זה עדיין לא פצצה ממש, מאגירת כמות מספקת של חומר, כדי שיהיה לנו מספיק זמן לאסוף מודיעין, להתכונן, להחליט מה לעשות. שבועיים, 3, זה אופרה מסוג אחר. ולכן בנסיבות הללו בכלל אין שום משמעות או יכולת להשפיע, אתה אומר, על נסיעה כמו של בנט עכשיו לפוטין. בטח לא על העניין הזה של ההסכם המתהווה והמתגבש. אתה אומר שהוא סגור סוג של... כן, אבל כרגע, בגלל הסנקציות האמריקאיות על רוסיה, הרוסים מאיימים בעצם על האמריקנים שהם לא ייתנו לסגור את הסכם הגרעין. למה? הם אומרים, אתם ניטלתם עלינו סנקציות, אתם תסירו סנקציות באיראן, אנחנו רוצים הבטחה, הרובה. כן. שהסנקציות שחלות עלינו לא יפריעו לנו למכור לאיראן, לקנות מאיראן, לעשות איזה ביזנס שנרצה עם איראן. זאת אומרת, הרוסים דורשים עכשיו החרגה של איראן מהסנקציות שהמערב איתים. אני לא רואה את ביידן הולך לזה.
ברור. אז הרוסים אומרים לאמריקאים, רגע, אתם כל כך לאותים לסגור את ההסכם עם איראן, חכו בבקשה. טוב, נמשיך לעקוב מה שנקרא. אהודי ארי, תודה רבה שדיברת איתנו, ושבוע טוב כמובן, למרות שהשבת שלך לא הייתה משהו. שבוע טוב ומבורך, להתראות.